שמר החיים, 3,300 שנה. יהודי היה מוכן למות בפוגרומים, בצרות, בגזרות, בכל, בגלל שהוא לא רצה להתבייש או להתחבא ואמר שהוא יהודי. היה מוכן, בזכותם אנחנו חיים פה, בזכותם של אלה שמסרו את נפשם. והיום בלי שום הכרח, בלי שום אונס, מרצון, יהודים רוצים למחוק את המילה יהודי. מרצון, לא אנשים טיפשים. ראש ממשלה ושרה, ממשלת ישראל, למחוק את המילה יהודי בתעודת זהות. בושה וכלימה. אז אם אני כבר לא יהודי, מה אני עושה פה? מה מחבר אותי לכאן? רוצים לעשות מאיתנו אזרח העולם? בלי מסורת, בלי תרבות, בלי תורה, וגם בלי יהדות. סוף הדרך. זוכרים את הפסוק, מהרסייך ומחריבייך ממך יצאו? התורה כתבה את הכל לפני 3,300 שנה. אתה שומר על תורה של הקדוש ברוך הוא שנתן לנו אותה מכל העמים. אדם שקיבל מתנה יקרה, יהלום, שהוא חשוב לו לא רק מצד ערכו אלא מצד הנותן, כמה ישמור עליו? קיבלנו את הדבר הכי יקר בעולמות שיכול להיות. מלאכי השרת נלחמו שהתורה תישאר בשמיים. משה רבנו היה צריך מסירות נפש של 40 יום ו-40 לילה לא לאכול ולא לשתות בשביל להוריד תורה. וזה לא 40, רק 120 יום שהוא עלה לפני הקדוש. 3 פעמים 40 יום. וקיבלנו את התורה שמעניקה לנו עולם הזה ועולם הבא לנצח. ואנחנו מפקירים אותה ככה כאילו זה שום דבר.